sweet to me, earth is I. And the way that you fly me. במזרח אפריקה יש שבט מסאי, שם זה יותר פשוט, אתה פשוט צריך להילחם באריה בוגר. אפשר עם פלאפון, אני לא יודע כמה זה יעזור, אבל אפשר, זה אפשרי. אצלנו תהליך ההתבגרות הוא לא מהיר, הוא איטי, הוא ארוך, הוא מבלבל, ויש לו גם את האתגרים שלו. ואני מאחל לכם שתפגשו את האתגרים שלכם בחיים עם בגרות, עם רגישות ועם הרבה אומץ, שתצאו להרפתקאות, שתטפסו על הרים, שתילחמו בעריות, שתסתכלו לחיים בעיניים ותטרפו אותם. ואני שמח וגאה על ההזדמנות ללוות אתכם במסע הזה, ועם התמיכה המהממת של ההורים הנפלאים שלכם, אני בטוח שתצאו בני אדם נפלאים, ואוהב אתכם, תודה רבה. She just tears us in pieces. See, she aches for her sweet lullaby. But oh, don't fly, pretty things need to fly. Hey, okay, I'm begging.